טביעת רגל פחמנית היא סך כל גזי החממה, ובעיקר פחמן דו-חמצני שנפלטים לעולם כתוצאה מהפעולות שלנו. אנחנו פולטים פחמן באופן יומיומי דרך שימוש בחשמל, שבתהליך יצורו נפלט פחמן, וגם בדרך ישירה יותר, על ידי שימוש בכלי תחבורה. גזי החממה שנפלטים גורמים לעליית הטמפרטורה בעולם ולשינויים קיצוניים במזג האוויר. כולנו מודעים להשפעות השליליות של פליטת פחמן, לזיהום האוויר וגם לחשיבות החיסכון בחשמל, במיוחד כאשר מגיע החשבון החודשי. אבל מה שרובנו לא יודעים זה שטביעת הרגל הפחמנית שלנו לא מסתכמת רק בפעולות הישירות, ולמעשה רוב הפחמן שהאנושות פולטת נפלט בתהליכי הייצור השונים. כל מוצר מתחיל כחומר גלם ועובר תהליכי עיבוד שונים במפעל. משם הוא עובר להפצה ורק אז הוא מגיע אלינו. בסופו של דבר, כשאתה אוכל המבורגר, לא נפלט פחמן, אבל תהליך הייצור שלו פלט הרבה פחמן. גם כשאתה מתגאה ברמת הזיהום הנמוכה של המכונית שלך, אתה צריך לקחת בחשבון שבתהליך הייצור של כל ליטר דלק נפלטו לאוויר עוד 10 קילו של פחמן. כל אחד מאיתנו מייצר בממוצע 30 טון פחמן בשנה, שזו כמו כמות הפחמן שנפלטת בשיגור מהפורק החלל. נכון, אמנם לא נפסיק לאכול וגם לא נשב בחושך, אבל חשוב שנהיה מודעים להשפעה של הפעולות היומיומיות שלנו ולאפשרות להקטין את פליטת הפחמן בעולם. החל מהיצרן, שיפעל לצמצום פליטת הפחמן בזמן הייצור, דרך המשווק, שיכול לסמן על המוצרים את טביעת הרגל הפחמנית שלהם, ועד אלינו הצרכנים, שיכולים לבחור מוצרים מקומיים שעברו פחות הובלה ומוצרים פחות מזהמים. כל השינויים האלה יחד יכולים לצמצם את זיהום האוויר, למנוע את המשך התחממות העולם ולהקטין את טביעת הרגל הפחמנית שלנו.